וברכה וערב טוב. בדרך כלל, כמעט כל אדם במהלך החיים משמש כמנהיג. יש אדם שהוא מנהיג רק בביתו. יש אדם שהוא מנהיג במפעל, מנהל מפעל, מנהל פרויקט. יש אדם שמנהיג מדינה, ראש ממשלה, מלך, נשיא. לכל אדם יש מנהיגות במהלך החיים. האות רש, שבסדר האותיות הגענו לאות הזו, היא מלמדת כיצד להתנהל בצורה נכונה, לשמש כמנהיג, אם מדובר כמנהיג במשפחה או בחוץ או בכל מקום, להיות מנהיג שבאמת מוביל אחריו את אותם שאמורים להתנהל על פיו בדרך טובה, בדרך נכונה, בדרך בטוחה, ושהוא עצמו גם לא ינזק על ידי המנהיגות שלו. האות רש, כמו כל אות, יש לה צד חיובי וצד שלילי. הצד החיובי שלה, רש מלשון ראש. בארמית, המילה רש, באורה ראש. בתורה כתוב, עלה רש. כלומר, תעלה ותירש את הארץ. המילה רש, גם מלשון ירושה. כלומר, כשיש מנהיגות נכונה, האדם הופך להיות לראש, אז גם עולה לגדולה. מצד שני, המילה רש מלשון רש, מהצד השלילי, רש זה יותר גרוע מדל. האות דלת, יש בה את הצד של הדליה, שזו ההתרוממות, ויש את הצד של הדלות. להיות רש זה יותר גרוע מאשר להיות דל. כי מה פירוש המילה דל? מה זה דל? כשיש ענף מדולדל מהעץ, הוא עדיין מחובר אליו, אבל הוא מדולדל. הוא לא עומד כראוי, הוא כזה חצי מחובר, חצי לא. אבל לפחות הוא קיים. אדם שהוא רש, התרושש, זה אומר שכעת אין לו כלום. הוא לא רק מדולדל, אלא אין לו כלום, כמו שכתוב בפסוק, ולרש אין קול. כלומר, להיות בראש, להיות מנהיג, להיות אדם שמוביל, יש בזה מצד אחד מסוגלות לגדולה, לעלייה, להתרוממות, עלי רש, מלשון ירושה, אתה יורש ומגיע לגדולה. מצד שני, יש בזה גם סכנה גדולה לאבד את הכל, לרדת ולהידרדר וליפול. כי העוצמה הזו של אדם שהוא מנהיג, היא יכולה להיות מאוד תועלתית, אם הוא עושה אותה בדרך נכונה, אז יש לו שלום בית, חינוך ילדים, כמו שצריך, יש לו נחת כל החיים. אם הוא מנהל מפעל, אז המפעל מתנהל כמו שצריך, מנהל מדינה, כל דבר, או יש מנהיגות צבאית, יש מנהיגות חינוכית. אם הוא לוקח את המנהיגות הזו בצורה נכונה, גם מורה או מורה, הם גם סוג של מנהיגים בכיתה שלהם. כמעט כל אדם יש לו את החלק הזה במהלך ימי חייו שהוא מנהיג. במנהיגות הוא יכול לעלות ולהתרומם ולהרים איתו את כולם מסביב, אבל גם עם הכוח הזה שיש לו בידיים יכול להתרושש, לרדת, ליפול. ניקח למשל דוגמה קיצונית. היטלר היה ראש מדינה, אבל לקח את הכוח שלו למקומות שליליים, למחוזות גרועים, והביא את כל העולם לאסון ואת עם ישראל בפרט. לעומת זאת, להבדיל, כשבוחנים את המנהיגות של גדולי ישראל, רואים מה זה מנהיג אמיתי. אנחנו נתבונן כדוגמה לעצמנו, גם ברובד הפשוט של פסוקי התורה, במה שנוגע למנהיגות של משה רבנו, כי יש בזה הרבה מה ללמוד לחיים הפרטיים של כל אדם, וגם ברובד היותר פנימי, ברובד הרמז, מה שמסתתר מאחורי. הרי כולם מכירים את הסיפור שמשה, כאשר היה בטבע, בתיה בת פרעו יצאה לרחוץ ביאור, ראתה אותו, לקחה אותו, אמרה מילדי העברים זה, והוא גדל שם בבית פרעו, בארמון של פרעו. כלומר, הגזרה שפרעו גזר כל הבן הילוד היאור התשליחו, כדי שמושיעם של ישראל יטבע במים, זה עצמו גרם שהוא יפרנס ויחלקל את מושיעם של ישראל, את המנהיג של עם ישראל, הוא עוד יגדל אותו בביתו. לאחר מכן כתוב בתורה, ויגדל הילד ותביאהו לבת פרעו ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר כמין המים משיתיהו. ויהי בימים ההם,
ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. מה פירוש וירא בסבלותם? כותב רש"י, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. כלומר, לא רק שראה את המצב שלהם, אלא ראה מבחינה רגשית, מבחינה נפשית, נשא את זה בליבו. נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. כאב לו. איך משעבדים אותם בצורה כזו את עם ישראל? חז"ל אומרים במדרש שכשהיה משה רבנו רואה יהודי חבול ופצוע ומוכה מהמסעות הכבדים, הוא הרי נסיך, גדל בבית המלך, הבן המאומץ של בת פרעה, היה יושב עם כל הבגדי מלכות שלו ולוקח רטייה, תחבושת עם משחות, מה שהיה בימים ההם, והיה מסתובב בין כל הפצועים בעם ישראל והיה חובש את המכה שלהם, עיניו זולגות דמעה, כואב לו על המצב שלהם. אומרים חז"ל שכשהיה רואה שהסיד, הרי הם היו עובדים שם בחומר, בלבנים, היה הרבה אבק, לכלוך, פעמים שהיה נכנס לעיניהם, הוא היה מביא חומר שהיה כוחל את עיניהם, אף על פי שהם היו מבוזים ומושפלים כל העברים במצרים, הוא כנסיך שגדל בבית המלך, היה אכפת לו מהם, הולך ומשקיע. אומרים חז"ל במדרש שבזכות זה זכה משה רבנו, שבגיל 120 לא קהתה עינו ולא נס לחו. בן אדם בן 120, איך הוא אמור להיראות מבחינה פיזית? הגוף אמור להיות מאוד מקומט, העיניים נראות כבויות, אדם מבוגר, 120. אבל משה, כל גופו היה רענן כמו בחור בן 20. לא קהתה עינו ולא נס לחו. בזכות מה זכה לזה? אומרים חז"ל, בזכות שכשראה את עם ישראל שנמצאים בצער, היה נותן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. הוא לא אמר לעצמו, אני נסיך, אני שליט, מה אכפת לי מכל אלה? אז הם סובלים שיסבלו, זה הגורל, זה העולם, זה המצב. אלא היה הולך גם כואב בליבו, וגם היה טורח ועמל. ממשיכים חז"ל ואומרים, בהמשך הפרשה כתוב שכאשר משה גדל והיה רואה את הצון של יתרו, ראה סנה בוער. סנה, כל מי שמסתובב במדבריות רואה שיש שיח קוצני שגדל במדבר, מקום שיש אפילו קצת לחות באדמה, השיח הזה מתפתח. בדרך לים המלח רואים שיחים כאלה במקומות השוממים, שיח קוצני. הוא רואה שהסנה בוער באש והסנה איננו אוכל. באיזה מקום היה הסנה? על איזה הר? הר סיני. מדוע להר סיני קוראים סיני? כל מדבר סיני נקרא מדבר סיני על שם הר סיני. והר סיני מדוע נקרא בשם סיני? על שם הסנה שראה משה רבנו שהסנה בוער באש והסנה איננו אוכל. הוא רואה הר כזה קטן, הר סיני הוא לא הר מרשים ביותר, הר קטן, אבל יש שם איזה סנה בוער באש. ויאמר אסור ענה ואראה, מדוע לא יבער הסנה? בפסוק שאחר כך כתוב, וירא השם כי שר לראות. ואז הקדוש ברוך הוא מתחיל לדבר איתו מתוך הסנה, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא, פה עתידים לקבל את התורה, זה מקום קדוש מעכשיו כבר. מה פירוש המילים וירא השם כי שר לראות? בגלל שבן אדם רואה מאורע מסקרן, סנה בוער באש והסנה איננו אוכל, בשביל זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתו? מה זה וירא השם כי שר לראות, ואז הוא מדבר איתו. אומרים חז"ל שהלראות זה הולך על המילה הזאת שראינו כאן. ויצא אל אחיו וירא בסבלותן. לא שעכשיו הוא שר לראות את הסנה, אלא וירא השם כי שר לראות, שם במצרים. הוא היה הולך ונושא צערם של ישראל בליבו, הקדוש ברוך הוא אמר, זה אדם שאני רוצה אותו בתור מנהיג לעם ישראל. יסוד גדול, אדם שבזמנים שהוא עדיין לא מנהיג, עדיין אדם פשוט, אף אחד לא מכיר אותו, אבל אכפת לו מעם ישראל. הוא הולך וטורח ומתאמץ בשביל האחרים. זוהי מנהיגות אמיתית. יש בעולם שתופסים את המושג של מנהיג, אדם ששולט באחרים. כמו בצפון קוריאה או מקומות כאלה, הנה הוא מנהיג צפון קוריאה קוראים לו. אבל בהגדרה האמיתית זה לא נקרא מנהיג, אדם שרודה באחרים, שולט באחרים, אז הוא ישתלט עליהם. כשהקדוש ברוך הוא אדם שיש לו טוב לב, כשהוא עדיין לא מפורסם אבל אכפת לו מהזולת, רגיש לזולת, משקיע באחרים, אכפת לו מהם, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו לגדולה, זה אדם שראוי להיות מנהיג. וירא השם כי שר לראות, איפה?
במצרים וירא בסבלותם, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה עכשיו, אני מתגלה אליך, אני רוצה שאתה תנהיג את עם ישראל. בהמשך, כאשר הקדוש ברוך הוא מדבר איתו ואומר לו, אני שולח אותך למצרים, אתה הולך לגאול את עם ישראל, ומשה רבנו מתחמק, שלחנה ביד תשלח, אני לא רוצה, לא מתאים לי. הקדוש ברוך הוא ידע למה הוא לא רוצה. למה משה לא רצה ללכת לגאול את עם ישראל? אמר לו, תשלח מישהו אחר. יש לך הזדמנות, לך תהיה מנהיג, תהיה מלך. כאב לו, אהרון אחי הוא הבכור. כלומר, מרים הייתה יותר גדולה, אבל מבין הבנים הוא הגדול. אהרון אחי הוא הגדול. ועד היום, בעם ישראל, תמיד כשהיה דיון, שאלות, ספקות, את מי היו שואלים? את אהרון. אהרון שימש כמנהיג בעם ישראל. ומשה רבנו מרגיש, אני בסדר, גדלתי בבית פרעה, אבל אחי הוא המנהיג של עם ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך תגאל את עם ישראל. משה מרגיש בליבו, אם אני אלך לגאול את עם ישראל, אני הופך להיות מלך במקום אחי, זה יפגע בו. אני לא מוכן לפגוע באחי. שלחנה ביד תשלח, מי שאתה רגיל תשלח. כלומר, היית רגיל תמיד עם אהרון, תמשיך איתו. והקדוש ברוך אומר לו, לא, אני רוצה שאתה תלך. ומשה מתווכח. עד שבסופו של דבר אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לשם, אהרון יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. אז משה הסכים. כשהקדוש ברוך הוא מעיד, אומר לו ורעך ושמח בליבו, למה הוא מדגיש לו את המילה בליבו? יש אדם שכשהוא שומע מהחבר שמינו אותו, נניח כמה עובדים באותו מפעל, והחבר מספר לו שהבוס קרא לי ומינה אותי למנכ״ל. אומר לו, כל הכבוד, אני שמח בשבילך. הוא אומר לו את זה, אבל בלב מה הוא מרגיש? אני הייתי צריך להיות. למה הוא בחר בו? זה ממש לא בסדר. אבל לא נעים לו, הוא אומר, אני שמח בשבילך. אז זה שאהרון יבוא למשה ויאמר לו, תשמע, אני שמח בשבילך שאתה מנהיג במקומי, זה עדיין לא אומר כלום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ורעך ושמח בליבו. אני מעיד, אני יודע מה יש לו בלב, ואני אומר לך שהוא ישמח. ובזכות זה זכה אהרון לחושן המשפט, על ליבו, נהיה כהן גדול, הרי אהרון היה גם לוי, כל אלה היו שבט לוי. מה זכו כל הכהנים להיות כהנים? כי מזרע אהרון, אבל אהרון משבט של לוי, למה הוא הפך להיות כהן? בזכות זה שבאמת הוא יצא ממצרים כדי לפגוש את אחיו שמגיע, והוא באמת שמח בלב, לא בחיצוניות, שמח בשמחתו. הקדוש ברוך אומר, אנשים כאלה אני רוצה אצלי בצמרת. אתה אהרון תהיה כהן גדול. וכנגד זה קיבל את חושן המשפט עם 12 האבנים היקרות שהיו שואלים, המלך היה בא לשאול, אני יוצא לקרב, אצליח, לא אצליח. האותיות היו זוהרות בחושן המשפט על ליבו של הכהן הגדול, זכה לגדולה. כשמשה מסכים לרדת למצרים, ללכת לגאול את עם ישראל, הרי הוא היה במדיין אצל יתרו, הקדוש ברוך הוא נותן לו כמה סימנים, והוא אומר לו שהסימנים האלה, כשאתה תעשה אותם לעם ישראל, הם ידעו שאתה השליח שלי. הרי כל אחד יכול לבוא ולומר, אני נשלחתי על ידי אלוקים לגאול אתכם. מי אמר שהוא צדק? אולי סתם נוכל, אולי עם שגעון גדלות? אז נתן לו כמה סימנים. אחד הסימנים שואל אותו, מה זה בידך? ויומר מטה. הוא רואה צון, יש לו את המקל. חזל במדרש אומרים שזה לא היה מקל רגיל, הוא מצא אותו נטוע בגינה של יתרו, זה היה מקל מאבן יקרה, סנפרינון, היה חקוק על זה אותיות. אף אחד לא הצליח להוציא, זה היה תקוע שם. כשבא משה הצליח, אז הוא לקח את זה בתור המקל שאיתו הוא רואה צון. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, מה זה בידך? אומר לו, מטה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, השליחהו ארצה. וישליחהו ארצה ויהי לנחש. וינוס משה מפניו. זה לא מובן, אלוקים מדבר איתך. אתה רואה נחש, אתה נבהל? סמוך על אלוקים. הוא כאן, הוא משגיח עליך, הוא מדבר איתך. וינוס משה מפניו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, החזק בזנבו. משה מתקרב, מחזיק בזנב הנחש, הפך להיות שוב מטה בחפו. אז אומר לו, אתה תלך, תראה להם גם את המופת הזה, הם ידעו שאני שלחתי אותך. כשהקדוש ברוך הוא נותן מופת, לא לחינם הוא בוחר במופת מסוים. למה דווקא זה המופת שהוא אומר למשה רבנו, אתה עכשיו הולך להיות המנהיג של עם ישראל, מאדם פשוט, רועה צאן, אתה הופך להיות המושיע של עם ישראל, המוביל אותם במדבר, קבלת תורה, הוא מספר לו שם בסנה, הוא אומר לו, כשאתה תוציא את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. הוא אומר לו, פה אתם תקבלו את התורה. תעבדון, כתוב עם נון סופית, במקום תעבדו. מה זה תעבדון?
רמז לו, נון זה 50. בסוף ה-50 יום, פה אתם תקבלו את התורה. כשיצאו ממצרים, לאחר ה-50 יום הגיעו לשם. כשהקדוש ברוך הוא נותן אותות, מופתים, יש בזה סיבה, למה הוא בחר דווקא בדרך הזו? יש לו הרבה ניסים שהוא יכול לעשות, למה דווקא בזה? יש הרבה ביאורים בעניין הזה, אבל ביאור נפלא, שהוא יסוד גדול לכל מנהיג, גם מנהיג של עם וגם הורה לילדים, בעל כלפי אישה, אישה כלפי בעלה, יחסי שכנים. כל אדם, בזמן שיש לו סוג של ביקורת על אדם אחר, צריך שיקח את היסוד הגדול שהקדוש ברוך הוא לימד את משה, אתה הולך להנהיג את עם ישראל, אני מבקש ממך תתנהג לפי הכללים שראית עכשיו, מה שהראיתי לך כעת נס, אתה תלך לפי הכללים האלה. כשהקדוש ברוך הוא שואל אותו, מה זה בידך? ויומר מתה, על דרך הרמז, שואל אותו הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו הולך להנהיג את עם ישראל. איזו שיטה אתה מתכוון לקחת ביד? אתה הולך להנהיג, צריך שיהיה לך שיטות בידיים איך להנהיג את עם ישראל. איך אתה הולך להנהיג אותם? בשיטה של רכות, בשיטה של קושי, מנהיג יכול להיות קשוח, יכול להיות רך, מה השיטה? משה רבנו אומר לו, מתה, אתה שואל אותי מה יש בידי? מקל, אני הולך עם מקל ואני שם אתן חבטות למי שלא יתנהג כראוי. אני צריך להנהיג, אין מה לעשות, צריך להיות קשה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? השליחהו מידך. אומר לו, תזרוק את זה, זה לא השיטה. וישליחהו ארצה ויהי לנחש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רואה מה יוצא מהשיטה הזו? אם הולכים בצורה של קושי עם הילדים, בחבטות, בעצבים, בצעקות, בגערות, בלי הסבר, בלי רכות, בלי להיכנס ללב, ככה לא נהיים מנהיגים. אם תלך בשיטה של קשיחות, אתה יודע מה יצא מהילדים שלך, מה יצא מעם ישראל? תראה את התוצאה. תשליך אותו, זה לא הדרך, זה הפך לנחש. יש הבדל בין מקל לבין נחש. מקל, כשהוא בידיים של האדם, האדם שולט במקל. הוא קובע איפה להקות, כמה לחבוט, באיזו עוצמה. אבל אדם שמגדל נחש, והנחש יצא מהכלוב, הוא יכול לומר לנחש, לך ימינה, שמאלה, תיגש לכאן, אל תעשה ככה. הנחש עושה מה שהוא רוצה, והוא מקיש את מי שהוא רוצה. הסכנה גדולה. זה אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך בילדים, כל זמן שהוא בידיים שלך, אתה שולט. אבל אם אתה הולך איתם בצורה קשה, ברגע שיצאו לך מהיד, אתה תראה פתאום אסון. מקישים את זה, מזיקים להוא, מזיקים לעצמם. היום לצערנו כמה בני נוער מזיקים לעצמם, רק מתוך שלא ידריכו אותם בגיל צעיר בדרך נכונה. ילדים שיכולים להיות ילדים נפלאים, נשמה טהורה, עם טוב לב, לאיפה מגיעים? שבוע שעבר התפרסם שבממוצע ארצי, כל שעה וחצי נער או נערה בארץ מנסים להתאבד. זה ממוצע ארצי, לא מדווחים על כך בתקשורת כדי לא לתת רעיונות לנוספים שיעשו את זה. וטוב שהגיעו סוף סוף למסקנה הזו. כי יש דברים שלא צריך לדווח. למשל בעיתונות החרדית, לא מדווחים בכלל על כל מה שנוגע לרצח, אלימות, דברים שהם לכל היותר רומזים, אבל לא מדווחים. למה? כדי לא להוריד את הערך של קדושת החיים, את הערך של המוסריות. אפילו שאדם קורא על אחרים שזה עשה מעשה שחיתות כזה וקלקולים כאלה, הוא עצמו עלול לרדת. הדיווחים יותר כלליים, לא נכנסים יותר מדי לפרטים. מי שישים לב בדרך כלל, כשמדווחים בתקשורת על בעל שרצח את אשתו, באותו שבוע שומעים על עוד כמה נשים שנרצחו על ידי בעליהן. כשמדברים על הורה שרצח את הילד, באותו שבוע נרצחים עוד ילדים על ידי ההורים. זה אחריות, להיות עיתונאי, להיות איש תקשורת, זו אחריות של נפשות על אחרים. צריך לדעת, לא חופש הדיבור, יש גבול, אי אפשר להרוג אנשים בשביל חופש הדיבור. אבל פרסמו את הנתון הכללי הזה, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל פרסמו שבממוצע ארצי, ייקחו כמה ילדים מנסים להתאבד במשך השנה, זה יוצא שכל שעה וחצי, נער או נערה מנסים להתאבד בארץ. מספר מבהיל. ואלה ילדים עם נשמות טובות. אם יחנכו אותם בצורה נכונה, ידריכו אותם, יסבירו להם. צריך גם להסביר להם איך להתמודד עם קשיים בחיים. אם ילד גדל עם אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, שיש בורא לעולם, ואנחנו צריכים לעשות ההשתדלות שלנו. אי אפשר לשבת בבית ולומר שאלוקים מסדר את הכל. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, ואז הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה במה שאנחנו עושים. יברכך השם בכל אשר תעשה, כך כתוב בתורה. אתה צריך לעשות, ואז יברכך השם.
אבל לאחר ההשתדלות שעשינו, אם לא יסתדר מה שרצינו, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יודע שלנו עדיף כך ולא כמו שחשבנו. ולהסביר את זה לילד, השם אוהב אותנו ויכול לסדר לנו את הכל. למה הוא לא מסדר? כי הוא יודע יותר טוב מאיתנו מה טוב בשבילנו. אז הילד לא מיד יבין את זה, לא מיד יפנים, אבל כשהוא ישמע פעם ועוד פעם, והוא רואה שאיזה כלי יקר, איזה אגרטל יקר שאמא מאוד אוהבת, הסבתא הביאה מחוץ לארץ, והאגרטל נפל והתנפץ על הרצפה. בטעות מישהו עבר הפיל. והאמא אומרת הכל לטובה, היא לא משתוללת, אומרת טוב, חבל, אבל הכל לטובה. אם זה נשבר, כנראה איזושהי גזרה התבטלה מאיתנו. מי יודע איזה אסון חס ושלום היה צריך להיות, וזה הלך בכסף במקום תאונה או צרה אחרת. האמא מדברת דיבורים של אמונה, האבא מדבר דיבורים של אמונה. כשילד גדל עם אמונה וביטחון, יש לו כלים להתמודד גם כשקשה לו בחיים. שהוא מאוד רצה להתחתן עם מישהי והיא לא רצתה אותו. עזבה אותו, והוא רואה הזמנה שהיא מתחתנת עם מישהו אחר. אבל הוא לא נשבר, כי הוא יודע שאני רציתי אותה כי חשבתי שהיא טובה לי. אבל אם היא כעת מתחתנת עם מישהו אחר, זאת אומרת שאלוקים יודע שלי עדיף לא להתחתן איתה. אם לי עדיף, אז מה יש לי להצטער? צריך לשמוח, אדרבה, שתתחתן עם מישהו אחר, שיהיה להם טוב. החשיבה הזו יכולה לשנות את כל התפיסת חיים של הצעירים, לתת להם כלים להתמודד גם בזמנים שקשה להם. יש נערים, נערות, בזמנים של קושי, אין כלים, מרגישים שאין תקווה לחיים ואין להם טעם יותר לחיות. וחס ושלום שולחים יד בנפשם. לעתים לחץ מופרז על ילדים גם כן שובר אותם. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אם אתה הולך להנהיג בשיטה של מקל, תדע שהגישה הזאת היא לא נכונה, השליחהו ארצה. משליך אותו, נהיה לנחש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראה את התוצאה, עכשיו אין לך שליטה. זה גם מה שכתוב בתהילים, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. הילדים נמשלים לחיצים ביד של הגיבור. מה הקשר בין החיצים לבין הילדים? החץ, כשהוא ביד של הגיבור במלחמה, הגיבור יכול לכוון את החץ להיכן שהוא רוצה ולראות באנשים. מלחמה. כל זמן שהחץ בידיים שלו, הוא קובע לכוון ימינה, שמאלה, ישר או לאחור. אבל אם אותו גיבור ירה את החץ, ולאחר שירה החץ כבר באוויר, פתאום אומר, רגע, זה טעות, יריתי בחבר שלי. הוא יכול כעת לתקן? עכשיו כבר מאוחר, החץ יצא מהידיים שלו. כך אומר הפסוק, שהילדים של האדם הם כמו חיצים ביד גיבור. יש גיל שהילדים בידיים שלנו. אפשר להסביר להם, אפשר לבנות אותם, לנתב אותם, לחנך אותם נכון, לשלוח אותם למוסדות חינוך שילמדו אותם יראת שמיים, תורה, מידות. יש היום בתי ספר בארץ, מחנכים את הילדים לכפירה נגד הדעה של ההורים. ההורים עצמם אנשים מאמינים באלוקים, מאמינים בתורה. והילדים בבית הספר מדברים איתם שם המורים שאין דין ואין דיין, אפילו יש דברים שאסורים מהתורה לעשות, ואומרים להם שזה דבר טוב ורצוי שיעשו כך. מלמדים אותם כפירה, מלמדים אותם דברים נוראיים שההורים עצמם בכלל לא מזדהים, אבל חושבים שיש פה בית ספר קרוב, שולחים לשם. אחר כך שילד מגיע לגיל ההתבגרות וחוזר בארבע לפנות בוקר בערבי שבת, ואף אחד לא יודע איפה הוא היה ואי אפשר לדבר איתו בכלל, זה כבר מאוחר. הילד יצא מהידיים של ההורים, אין להם שליטה. כחיצים ביד גיבור. כל זמן שהילד עדיין קטן, צריך לדעת לשלוח אותו. יש היום בתי ספר תורניים שמיועדים להורים, אפילו הורים שלא שומרי שבת. אבל הילדים מקבלים קו חינוכי, ערכים של כיבוד הורים, יחס לזולת, כשיגדל, יבחר לעצמו איזה דרך הוא רוצה. אבל לפחות שיהיה לו את האפשרות הזו. ילד שגדל בבית ספר תורני, הוא מכיר את שני הצדדים של המטבע. גם את הצד של התורה, גם את הצד השני. ואז הוא קובע לעצמו במשך החיים מה הוא רוצה. אבל מי שגדל בלי להכיר את התורה שלנו, הוא לא מכיר בכלל את הצד השני של המטבע, של התורה, מכיר רק צד אחד. לא מכיר את הצד הכללי של העולם. צריך לתת לו, שיהיה לו את הידע הזה, אחר כך שיעשה עם זה מה שהוא רוצה. גם כך התחנך לערכים. השבוע דיברה איתי אמא אחת שהיא רוצה לשלוח את הילדים לבית ספר תורני, אבל יש לה חשש. היא אומרת, אני לא שומרת שבת. הלוואי שהייתי זוכה, ואני עדיין לא שומרת שבת. אבל הילדים, אני מאוד רוצה שיקבלו את החינוך הזה, של כיבוד הורים, יחס לזולת, שלא יגיעו כמו שאני רואה את השכנים ואת האחרים. האם אין כאן איזה חשש לניגוד שהילד יגדל? בבית הספר, הוא נמצא בבית ספר תורני,
ובבית לא שומרים שבת. האם זו בעיה? אמרתי לה שהניסיון מראה בבתי הספר התורניים ברחבי הארץ שהמהלך הזה מאוד מוצלח ולא גורם למתחים וניגודים בתוך הבית. לילד יש את הכלים שלו איך להתייחס להורים. זה כמו שילד לא שואל את האמא שלו, למה אני כל יום צריך להכין שיעורים ואת לא? למה אני הולך לבית הספר ואת לא הולכת לבית הספר? לילד יש כלים להבין שאני בתור ילד יש לי את הסדר יום שלי, להורים יש את הסדר יום שלהם. הוא הולך לבית הספר עם כיפה והאבא בלי כיפה. סיפר לי פעם אבא אחד באחד הסמינרים שהוא התנגד שהילד ילך לבית ספר תורני ואשתו כן רצתה. בסוף הסכים. לאחר כמה חודשים בכיתה א', הילד בא ושאל אותו, אבא, למה אתה בלי כיפה? אז הוא אומר, אמרתי לו, תשאל את המורה בכיתה, למה אני בלי כיפה? והוא אמר לעצמו, אמרתי לעצמי, זה סוג של מבחן. אם המורה יגיד, תגיד לאבא שלך שילך עם כיפה, אני מוציא את הילד. כשהילד חזר, הוא שאל אותו, שאלת את המורה? אמר לו, כן, שאלתי. נו, ומה הוא אמר? הוא אמר שאבא אמור לנהל את הבית כמו שהוא מבין. ואם אבא רוצה ללכת בלי כיפה, אז אבא הולך בלי כיפה. והילד קיבל את זה. שהוא כך ואבא כך, לילדים יש את הכלים שלהם איך להתייחס למצבים שונים, אבל לפחות לתת לילד את היסודות, את הערכים של עם ישראל, אחר כך כשיגדל תהיה לו את הבחירה שלו. כמה זה חשוב העניין הזה, הכחיצים ביד גיבור. כל זמן ביד של ההורה אפשר לשלוח לאיפה שמבינים, לאיפה שחושבים שזה נכון. זה נותן לי ככה הרגשה יותר טובה, הרבה מוסר אני לומד מזה. זה פשוט מדהים כל יום מחדש לראות את זה, ואני פשוט מכור לערוץ הזה. אני מתחיל על כדורגל, על הכל, אני צריך להגרות. מי זה, אני לא נרדם. אתם גיליתם את הידברות? ישנם אנשים שעדיין לא מודעים, אז מדוע שלא תעזרו להם לגלות? הציבו גם אתם את מעמד הדיסקים של הידברות במקום עבודתכם, במתנס השכונתי או בבית הכנסת, ופיתחו לחבריכם פתח לעבר עולם של יהדות נעימה ומקרבת. וכל הזכויות שמורות, רק לכם. חייגו עכשיו 073-222-1250. נחזור לעניין, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הוא מה זה בידך? אומר לו מתה, אני הולך בשיטה קשה, השליחהו ארצה ויהי לנחש. אחר כך כתוב, וינוס משה מפניו. מה זה וינוס משה מפניו? משה רבנו ראה שהגישה הזאת היא לא נכונה בעיני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, טוב, אני בורח מהגישה הזו. אני עכשיו הולך להיות איתם ברכות, בנעימות, אני הולך להיות איתם רך עד הסוף. מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? גם הקיצוניות השנייה היא לא נכונה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, החזק בזנבו. לך לנחש הזה, תחזיק בזנבו. כלומר, בקצה כן צריך שיהיה. אחרי שהוא מחזיק בזנבו, חזר להיות מטה בכפו. מה זה מטה בכפו? כלומר, בשליטה שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה יודע איך להיות מנהיג. מצד אחד, ללכת עם גישה של נתינה, של אהבה, של חביבות, של אכפתיות, של רגישות לזולת. זו הגישה הנכונה. אבל מצד שני צריך גם להחזיק בזנבו של הנחש. לפעמים צריך גם ללכת ביד קשה. זה בעצם מה שלימדו אותנו חז"ל בתלמוד, שבחינוך ילדים תהה שמאל דוחה וימין מקרבת. כך לשון חז"ל בגמרא. שמאל זו היד החלשה, ימין זו היד החזקה. בחינוך צריך שמאל דוחה, כלומר הדחייה, ילד צריך גם דחייה, לא כל מה שהוא רוצה הוא יקבל. לפעמים אומרים לו, לא, אתה לא מקבל, אפילו שאתה רוצה. צריך לתת לו את הגבולות, אבל זה בחולשה. לעומת זאת, הימין, שהיא היד המחבקת, היד המעניקה, ימין זה חסד, שמאל זה גבורה. תחבק, תיתן בעוצמה. לכן אמרו חז"ל, שמאל דוחה וימין מקרבת. זה יסוד שלומדים בפרשת שמות ממשה רבנו, איך מנהיג מתפתח להיות מנהיג, ומה הדרכה האלוקית, באיזו צורה צריך להנהיג. כדי להנהיג ראינו שמשה רבנו היה עם רגישות לזולת, הוא לא מרגיש רק את עצמו, והסוד הזה מסתתר באות רש. האות רש שמהצד החיובי שלה היא מייצגת את הראש, את המנהיג. זוהי אות שבאה לאחר האותיות הקודמות. מי שהשתתף איתנו בשיעורים הקודמים הזכרנו כבר שהאות למד, ראינו שהלמד היא אות של לימוד, אות גבוהה וצופה למרחקים. כשהאדם לומד ומחכים, אחר כך האות מם היא אות של מעבר, הוא עולה למדרגה יותר גבוהה. כל 40 זה עליית מדרגה. משה היה 40 יום בהר,
הפך להיות איש האלוקים. העובר לאחר 40 יום הופך להיות אדם. האות מם, אז הרחבנו בעניין הזה. מעבר, הלימוד מרים את האדם. בלי לימוד היא לא יודעים כלום. חושבים שיודעים ולא יודעים שום דבר. השבוע דיברה איתי גם כן מישהי צעירה בטלפון, בת 30. התייעצה לזה עניין, אז היא אומרת שהיא לא הכירה את הידברות, והתחילה לצפות בהידברות, והגיעה למצב שביממה 12-13 שעות לא הייתה יוצאת מהמסך. רק צופה, עד שהיא הבינה שלא שייך להמשיך את החיים בצורה כזו, שהיא כמעט לא ישנה, אבל היא אומרת, הרגשתי כמו ספוג שאני רוצה לקבל המון ידע, ואז היא השתמשה בביטוי שאני לא רוצה לומר, שפתאום הבנתי שאנחנו החילונים, כך היא אמרה, אז היא אמרה, זה ביטוי של, אני לא רוצה לחזור על מה שהיא אמרה, של חוסר ידע בצורה מאוד קיצונית, כך התבטא, של לא ידעה עד כמה יש עומק ויופי בתורה שלנו, כמה אפשר להחכים, והיא תמיד חשבה שהיא חכמה גדולה. הלמד, האות למד של הלימוד, מרוממת את האדם לעלות מדרגה, שזה מם אות של מעבר, עולה קומה, סיים סדרה, עולה למקום יותר גבוה. ואז מגיע לנון, שזוהי מידת הענווה, מהצד החיובי שלה. לאחר מכן, יש לנו את האות סמך, אות של שמירה והגנה. אחר כך יש את העין ואת הפה. אדם ששומר ומגן על העין ועל הפה, שומר על קדושת העיניים, שומר על הפה, לא להכניס כל דבר, לא להוציא מהפה כל דבר, אם זה דיבורים או מאכלים וכדומה. לאחר האותיות האלה, נון, סמך, עין, פה, שומר על העין ועל הפה, מה האדם הזה? צדיק, זו האות הבאה שזה צדיק. לאחר האות צדיק ראינו את האות קוף, שזו קדושה, אדם שהוא קדוש, גבוה יותר מהצדיק, ואז מגיע לאות רש, שזה הראש. זוכה כבר לרשות, למנהיגות, כי זה אדם בנוי. כשהאדם בנוי טוב, הוא באמת יכול להיות מנהיג. אני לא מדבר עכשיו מנהיג להיות ראש ממשלה. אדרבה, על זה חזל כבר אמרו לנו, לא להיכנס לפוליטיקה. איפה אמרו את זה חזל במשנה? אל תתוודע לרשות. תתרחק מהפוליטיקה כמה שיותר. אף על פי שהרבה אנשים בעולם מחפשים את התפקיד הזה, אבל צריך לדעת, פוליטיקה היא מאוד בוגדנית. מאוד בוגדנית. בתחילה מקבלים תהילה, פתאום הוא מרגיש שהוא מלך העולם, אחר כך בבחירות הבאות אף אחד לא מסתכל עליו, אחר כך נכנס לדיכאונות, למשברים. זה כמו כל התוכניות הריאליטי האלה שיש, הכוכב שמת והכוכב שנולד, כל אלה גם כן, הם בתחילה עולים כאילו לתהילה, ואחר כך הנפילה שלהם שוברת אותם לכל החיים, מסכנים. כל אלה שמקבלים איזה תואר זמני, זוכה באירוויזיון, אנשים שואפים לזה, והם לא יודעים שזה לא כדאי בכלל, לא משתלם להיכנס לזה בכלל. התורה בונה את האדם לכל החיים, גם כשהוא יהיה בגיל 90, בגיל 100, עם גוף חלש, אבל אם יש בו תורה, אנשים יאהבו וילמדו ויעריכו וילכו ללמוד ממנו. אבל דברים אחרים, שזה חיצוניות, גוף, כל דברים כאלה, זה זמני. לא כדאי לקבל תהילת עולם. אני אומר את זה מתוך כמה ראיונות שראיינו אנשים כאלה, מספרים איזה משבר היה להם לאחר מכן. זה אפילו בדברים רגילים. קל וחומר בפוליטיקה, אל תתוודע לרשות. אלא אם כן, האדם הולך מתוך מטרה אמיתית שהוא רוצה לעזור מבפנים. כלומר, לא מתוך נגיעה אישית, אבל אז ידע שהוא הולך להקריב את עצמו למען הציבור. זה לא שיחשוב עכשיו שהוא הולך לקבל איזה כבוד וגדולה. אם חפש כבוד וגדולה, שם הוא לא ימצא את זה. אלא אם הוא הולך ומוכן מה שנקרא להקריב את עצמו, זה משהו אחר. ידע שזו הקרבה, להיכנס לפוליטיקה, זו הקרבה. שאם לא כן יש המון אכזבות. אבל כל אדם יש לו את המנהיגות. מנהיגות טובה, בלי קשר לפוליטיקה. מנהיגות בבית, מנהיגות במקומות אחרים. וכשמאמץ לעצמו את המנהיגות שרואים אצל גדולי ישראל, שזו רגישות לזולת ודוגמה אישית, אז הוא יכול להיות מנהיג אמיתי. השילוב האמיתי של שני דברים, שני תנאים של מנהיגות, רגישות לזולת ודוגמה אישית. היום אצל הפסיכולוגים יש הרבה מחקרים איך להגדיר מה זה מנהיגות, מה זה, יש כל מיני דיונים בפסיכולוגיה על מנהיגות. אבל אצלנו בתורה רואים שאלה הכללים הנדרשים ממנהיג, לא רק להיות יוזם ועושה, אלא להיות רגיש לזולת ולשמש דוגמה אישית. בפרט בחינוך ילדים, הדוגמה האישית היא קריטית לעתיד של הילדים. הורים שרוצים שלילדים יהיה שלום בית,
שהם עצמם יכבדו זה את זו וזו את זה ליד הילדים. גם אם יש מתחים ביניהם, שיעשו את זה בחדר לבד. ליד הילדים שיהיו אוהבים, שיהיו בעלי מחמאות אחד לשני, יחמיאו הרבה אחד לשני, לפרגן אחד לשני. ילד שגדל בבית, שהוא רואה דוגמה אישית אצל ההורים, שהם יודעים לתת מילה טובה. האבא משבח את אמא ליד הילדים, האמא משבחת את האבא. כשבליל שבת יושבים ליד השולחן, והאבא אומר, עכשיו נשיר שיר תהילה לאמא, שיר הלל. בואו נשיר ביחד, אשת חיל מי ימצא, וכל הילדים שרים. וכשאומרים, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה, האבא מצביע על אשתו. וכל הילדים רואים איך אבא מצביע על אשתו, ואת עלית על כולנה. לא כמו אותו אדם ששר רבות בנות עשו חיל, הסתובב לתמונה של אמא שלו, ואת עלית על כולנה. צריך לדעת שאשתך היא עלתה על כולנה. זה כלל גדול. ילד שומע את ההורים מפרגנים, מחמיאים, מילים טובות, שבחים, יש שלום ביניהם, גם הוא כשיתחתן יכבד את אשתו, יהיה שלום בית. אלה מחקרים שנעשו שילד שלא רואה דוגמה אישית אצל הוריו, רוב הסיכויים, אם לא שהוא יעבוד עבודה של אריה כדי להשתנות, צריך לעבוד קשה כדי להשתנות אם הוא ראה דוגמה הפוכה אצל הוריו. צריך לשמוע הרבה הרצאות, לקרוא הרבה ספרים, להפנים את הטעויות שההורים עשו בינם לבין עצמם ולחנך את עצמו שלא לחזור על הטעות הזו. אבל ילד שראה דוגמה אישית אצל ההורים של כבוד הדדי, זו המתנה הכי גדולה שהורים יכולים לתת לילדים לכל החיים. לכן גם כשיש לבעל איזה כעס על אשתו שכעת היא דיברה שלא כראוי, או שהוא אמר לה כך ועשתה הפוך, או שאישה כועסת על בעלה ומרגישים שעל פי האמת אני אמור להתפרץ עכשיו, אבל צריך לומר, למען הילדים שווה לי לבלוע, שווה לי לספוג, אבל אני לא אפגע בנפש. אם אני רוצה שיהיה להם טוב בחיים, אני חייב לשמור על שלום בית ליד הילדים. ההקרבה הזו היא כדאית, שווה כל הון שהילדים יראו את הדוגמה האישית של הוריהם. וזה לא רק בשלום בית. לפעמים הורה מאיר לילד, נוזף בו. למה הוא ניבל את הפה? הוציא מהפה מילה לא נקייה, קילל את אחיו במילה לא נקייה. והאבא לא מבין שאם הילד רואה אותך, יושב ליד המסך, צופה בתוכנית, ושם אומרים את המילים האלה, ומבחינתך זה בסדר גמור לשבת ולצפות, אל תצפה שאצל הילד המילה הזאת תחשב כמילה פסולה. כי אם אבא יושב וצופה, זאת אומרת, אבא מקדיש מזמנו לשבת ולראות את הדברים האלה. אז אצל הילד אתה לא יכול לומר לו, אתה אל תעשה. קל וחומר שלא שייך שבעל מדבר עם אשתו, על הבוס בעבודה, שהיום הציק לו מאוד, ותוך כדי הוא פולט כללה עסיסית. וכשהילד מקלל את אחיו או את החבר, אבא כועס עליו, למה אתה אומר את זה? והילד לא מבין, אבל שלשום אתה אמרת. דוגמה אישית משפיעה על ילדים יותר מכל דבר אחר. הזכרנו פעם את דברי הרמב"ן על הפסוק, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. מה הקשר בין זה לזה? פשט הפסוק משמע שזה שכר שאלוקים נותן. תכבד את ההורים, תקבל אריכות ימים. הרמב"ן אומר שיש לזה גם הסבר טבעי. אם אתה תכבד את אביך ואימך, ילדיך יראו דוגמה אישית איך מכבדים הורים, ואז כאשר גם אתה תזקין, יכבדו אותך כראוי, ואז יאריכון ימיך. כי מבוגר שמטופל כראוי, מכבדים אותו ילדיו, רואים אותו כראש המשפחה, ככתר על ראשם, אז יש לו חשק, יש לו מוטיבציה להאריך ימים. אבל אם אתה לא תכבד את הוריך, ילדיך יראו דוגמה אישית שהורים זקנים הם מטרד לילדים חס ושלום, אז גם כשאתה תזקין יתנהגו איתך באותה צורה. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. הילדים כל כך מעתיקים את ההורים, אין לנו מושג אם היינו שמים לב לעניין הזה, איזו אחריות הייתה עלינו, ככה היינו חשים כל רגע, בכל התנהגות. למה זה דומה? אדם שיושב, נניח יושב באירוע, אדם מכובד יושב באירוע, אוכל, שותה, מדבר, קצת צוחק, מתבדח עם מי שמסביב, מתנהג בטבעיות, בחופשיות. לפתע הוא רואה שהצלם מכוון את המצלמה לכיוון השולחן שלו. פתאום רואים אותו מסתכל על עצמו, איך העניבה, איך המסביב, איך אני מדבר, אל צלם אותי כשאני מכניס אוכל לפה. הוא מתחיל להתנהג אחרת, יש כאן מצלמה. כשיש ילדים בבית צריכים להרגיש שיש כאן מצלמה כל רגע, להיות דרוכים, ממש דרוכים בכל התנהגות, בכל דיבור, בכל מעשה.
כי יש כאן מצלמה שקולטת, והמצלמה הזו תעתיק את הדברים לכל החיים. האחריות של הורים היא אחריות גדולה. הרב שמשון רפאל הירש מספר שהגיע אליו פעם אישה צעירה, ושאלה אותו, אמרה לו, אני עכשיו ילדתי, בן ראשון. בחורה צעירה, בת 20 ומשהו. ואני יודעת שבחינוך ילדים אסור לעשות טעויות, אז תן לי עצות. הילד עכשיו נולד, שיהיה בטוחה שאני לא מאחרת בחינוך שלו. שאל אותה, בת כמה את? אמרה לו, נניח, אמרה לו, בת 23. אמר לה, אז תדעי לך שאת כבר מאחרת ב-23 שנה ושבוע. תינוק נולד לפני שבוע, 23 שנה ושבוע. כי אם את רוצה שהילד שלך יהיה מחונך, את תהיה מחונכת. ככל שאת תהיה דוגמה אישית, כך הילד ייבנה בצורה טובה, בריאה ונכונה. נעבור כעת, נראה את הצד ההפוך, הצד השלילי שיש באות רש, ואחר כך כמה נקודות שנוגעות לדלת ולרש עם המוסר השכל שיש בזה. בתלמוד, במסכת שבת, בדף קוף דלת, יש שם על כל האותיות, על סוד האותיות, אומרים חז"ל כך, על האות קוף אומרים חז"ל שזה קדוש, מה שראינו בשיעור הקודם, רש רשע, מהצד השלילי. שואלים חז"ל, מהי טעמה מהדר אפה דקוף מרש? מדוע האות רש מפנה את הגב לאות קוף? הן לא מסתכלות אחת על השנייה, אלא הגב של האות רש מופנה לאות קוף, שזה בעצם קדוש. אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני יכול להסתכל ברשע. זה סוג של מסר כזה שיש באותיות, שהקדושה והרשע לא הולכים ביחד. הקדוש ברוך הוא אומר, לא רוצה להסתכל עליו, שיסתכל לצד השני. ומה היא טעמה מהדרה תגי דקוף לגבי רש? מדוע הבליטה הקטנה שיש מעל האות קוף בקצה, היא כן פונה לכיוון האות רש? אמר הקדוש ברוך הוא, אם חוזר בו, אני קושר לו כתר כמותי. יש שבע אותיות שעטנז גץ, שיש להם כתר של שלושה, ויש עוד שש אותיות, בדק חיה, בית דלת קוף, חט, יוד והי, זה שש אותיות שיש שם, שיש להם תג אחד מלמעלה, כלומר קו אחד כזה מלמעלה. האות קוף היא אחת מהן, והתג הזה פונה לכיוון האות רש. למה? אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, אם חוזר בו, כלומר, אם הילד הזה שכעת מורד בי חוזר אליי, אני קושר לו כתר כמותי. איזה מילים גבוהות יש גם. אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שלי יש כתר, אני מלך העולם, אני נותן לו גדולה כזו. למה? כי הוא חוזר אליי. באמת חז"ל אמרו על אדם שמתקן את דרכיו, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. למה? כי הצדיק נולד לתוך החיים האלה, קל לו. אבל לשנות הרגלים הרבה יותר קשה. על צדיק לא כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, אני קושר לו כתר כמותי. זה לא נאמר על צדיקים רגילים. אלא דווקא על הרשע שחוזר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מגדל אותו יותר מהצדיקים שלי. אני משווה אותו אליי, קושר לו כתר כמותי. ומה היא טעמה קראה דקוף תלויה? מדוע הרגל של הקוף היא תלויה באוויר? נראה כאילו היא ירדה והיא שוקעת כלפי מטה. למה שלא תהיה מחוברת לגג? יש שם חלון למעלה. דאי הדר ב לעייל, לעייל זה להיכנס, מלשון עייל בארמית. שאם הוא חוזר בו, אז הנה הדלת פתוחה, אתה יכול כבר להיכנס. שואלת הגמרא, ולעול בהך שירד וייכנס מלמטה. פה אפשר לסגור, ויש לו פתח מלמטה, שייכנס משם. מסייע לרש לקיש, דאמר רש לקיש, מהי דכתיב אם ללצים הוא יליץ ולענבים ייתן חן, הבא להתאמה פותחין לו. כלומר, אדם שרוצה להתקלקל, אז לא מונעים, אתה רוצה תיכנס, בבקשה, הדלת פתוחה. מאפשרים לו להיכנס. למה? כי יש לאדם בחירה. אז הקדוש ברוך הוא לא יכריח את האדם לא לעבור עבירה. אחר כך הוא ישלם על זה, אבל מראש יש לאדם בחירה. בא להיטהר, מסייעים אותו. אדם שרוצה להתקלקל, רק פותחים לו. אתה רוצה להיכנס לקלקול, תיכנס. אבל לא מסייעים לו. מה שאין כן, הבא להיטהר, מסייעים לו. הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא, נותן לו יד, בוא אני אעזור לך, אתה רוצה להתקרב? כלומר, יש עזרה מלמעלה בהתקדמות. לכן מסבירה הגמרא, זו הסיבה של האות קוף יש פתח למעלה. האות קוף שמבטאת את הקדוש ברוך הוא מהצד החיובי שלה, אז משאירה פתח שלא תצטרך לתרוח הרבה, לעשות סיבוב ולהתאמץ. אלא תסתובב, הנה הפתח פתוח, אתה כבר יכול להיכנס אליי, אתה כבר יכול להתחבר, זה מסר שנמצא
באותיות האלה. לקראת סיום נתבונן באותיות רש ודלת ובמסרים הנפלאים שיש בהם. האות רש והדלת מאוד דומות אחת לשנייה. רש ראינו מהצד החיובי ראש, הדלת דליה, הרמה. הצד השלילי של הרש, רש, שזה למטה, אדם שהוא חסר קול, הדלת מהצד השלילי שלה, דלות. לכן היא נראית גם כמו מנוף, האות דלת, שיש בה את או למעלה או למטה. אדם שיש לו את האות דלת בשם, בדרך כלל במהלך החיים הוא לא נמצא במצב של אמצע. הוא תמיד או למעלה או למטה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה רוחנית. לכן מה שהוא צריך לעשות, לא להסתפק באמצע, אלא תמיד לטפס למעלה, שם הוא ימצא את מקומו. האות רש, אם היא נמצאת בשם האדם, היא מאפשרת לו להגיע למנהיגות הרבה יותר מאשר הדלת. האות רש היא בקומת המאות. היא מקבילה לאות כף שבקומת העשרות, שזה רש זה 200, כף 20, ובית בקומת היחידות שזה 2. בית ראינו כבר שזה בנייה. האות של הבית מבטאת את הבנייה מלשון בית. האות כף מלשון כיפוף, כמו שלוקחים מות, מקופפים, מקבלים את הצורה של האות כף, זוהי נתינת צורה, לעצב משהו, לתת צורה. והאות רש, שזה הרשות, כלומר כשאדם בונה את עצמו, מקופף את עצמו, שובר, מתגבר על מידותיו, זוכה להגיע להיות ראש, השתיים הופך ל-20, ה-20 ל-200, שזוהי בעצם השורש של המילה ברכה, בית רש כף. ברכה, כלומר כפילות, יש לו שם את הריבוי, אלה האותיות היחידות שכל אחת כפולה מזו שלפניה. א' זה 1, ב' 2, אבל ג' היא לא כפולה מב', הדלת לא כפולה מהג', אבל הבית כפולה מהאלף, הקף שזה 20 כפולה מיוד, הרש כפולה מהקוף, זה 100 וזה 200. האותיות האלה שמבטאות כפילות, מבטאות גם את הברכה בממון, גם בחור, המילה בחור, גם אותו שורש, נכון? בית קף רש, כי מה מיוחד בבחור? מקבל כפל בירושה, כך על פי דין תורה, מקבל כפול. לכן גם שם, כמו בברכה, ככה בבחור, רק הסדר משתנה. האות רש, היא נראית כמו ריבוע, אבל צד אחד חסר, כאילו חתכו, יש לו רק צד אחד. כי אדם שהוא ראש ומנהיג, הוא תמיד מסתכל גם על הצד השני. כלומר, הצד השני כאילו לא נראה, הוא לא קיים. אבל לאמיתו של דבר, הוא תמיד יודע שיש כאן צד שני. הוא מרגיש על עצמו, גם אם אני הגעתי לרשות, עכשיו הוא במאה, נכון? אבל יש 200 כנגדי, כנגד המאה שלי, יש כאן עוד 100 שאני לא רואה אותו כעת, שזה החלק השני. יש לו את הרגישות לזולת. אבל המעניין הוא שההבדל בצורה של כתיבת רש ודלת, זה האות יוד, כך מסבירים המקובלים, שכשאתה לוקח אות רש, מרכיב לה יוד עליה, את הבליטה הקטנה הזו, היא הופכת להיות דלת. אדם שאומר, אני רוצה להגיע לדליה, להגיע להתרוממות. הוא נמצא עכשיו, הוא רש. רש זה אדם שנמצא למטה. יכול להיות רש בממון, יכול להיות רש ברוחניות. אדם שהוא רש ברוחניות, מקולקל במעשים שלו, משחית את דרכיו, איך הוא נקרא בעברית? יש צדיק וכנגדו, רשע. מה זה רשע? רש, עין. עין זה ראייה, הסתכלות. אדם שהוא עני בהסתכלות שלו, הוא רש בהסתכלות, לא פותח את העיניים, נותן ליצר לקחת אותו לאיפה שהוא רוצה, אז הוא יורד ומדרדר ובסוף נהיה רשע. זה בעצם רשע, שזה רש עין, כנגד הרש, שזה עלה רש לעלות לגדולה, כנגד הראש. אדם שאומר אני רוצה להיחלץ מכל זה, אז צריך פה את המנוף של הדלת כדי להתרומם. מה הוא יעשה? שיקח את האות יוד הרוחנית, ראינו שהאות יוד מבטאת רוחניות גבוהה, מבטאת את היראת שמיים. שירכיב על הגב שלו, על הרש, את האות יוד של היראת שמיים, ואז הוא יקבל את הצורה של המנוף שיכול לעלות ולהתרומם הלאה, לעלות ולהיבנות. וזה מאוד מעניין עד כמה הנושא הזה מורכב, ניקח טעימה מדברי המקובלים ברובד הרמז שבתורה, בפסוקי התורה. עד כמה כל הפסוקים שבתורה מחוברים יחד והכל לפי קודים מוגדרים. כל מי שפותח ספר תורה ורואה את הפסוק שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, הוא רואה שהמילה אחד, יש שם אחת האותיות גדולה מאוד, לא כתובה בכל הגודל של האותיות האחרות. איזו אות גדולה בשמע ישראל השם אלוקנו השם אחד? האות דלת, האות דלת גדולה. יש מקום אחר בתורה שהאות רש גדולה.
אני אקריא את לשון חז"ל במדרש, ונראה איזה מסר יפה מסתתר בדבר הזה. יש פסוק בשיר השירים, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. זה עם ישראל משבח את הקדוש ברוך הוא, שראשו כתם פז על דרך המשל, כמו שהאישה משבחת את בעלה. במה יש לעם ישראל לשבח את הקדוש ברוך הוא? הרי אינו גוף ולא דמות הגוף, לא ראש ולא שערות, אז מה זה ראשו? מסבירים חז"ל במדרש כך, זה נמצא בשיר השירים, מדרש רבה, פרשה ה'. ראשו כתם פז, ראשו זו התורה. כתם פז זה כמו זהב, על התורה כתוב הנחמדים, מזהב ומפז רב. קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, אלו האותיות, האותיות שבספר תורה, באיזה צבע הן כתובות? שחור. זה יש סיבה למה, השחור הוא צבע שקולט, כך יש את האורות של הספר תורה, של התפילין. קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, אלו האותיות. קבוצותיו טלטלים, אפילו דברים שאתה רואה אותם, שהן קוצין בתורה, קבוצותיו כמו קצה, אתה רואה כמו קוץ, באותיות יש בליטה לכאן, בליטה לשם, כמו הדלת יש לה בליטה. טילי טילים הם, כלומר תדע שזה לא סתם בליטה קטנה, יש פה טילי טילים, יש כאן ערמות של סודות. יכולות הן להחריב את העולם ולעשותו טל. אדם יכול לקלקל הרבה רק בגלל הקוץ הזה. דוגמה לכך מביאים חז"ל, כתיב, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. ויש עוד פסוק בשמות למדלת, לא תשתחווה לאל אחר. המילה אחר, האות רש גדולה. ההבדל בין הדלת לרש מאוד הבדל דק. בסך הכל הקוץ הזה, קבוצותיו טלטלים. אם תעשה מן הדלת רש, תחריב לכל העולם. למה התורה הגדילה את האות דלת? לומר, תשים לב שהבליטה תהיה מורגשת. כי אם חס ושלום, הסופר בספר תורה, שמע ישראל, השם אלוקנו השם אחד, במקום הוא ישכח את הבליטה הזאת, יעשה אותה רש. מה יהיה שם חס ושלום? המילה אחר. ועל זה נאמר, לא תשתחווה לאל אחר. לעומת זאת, אם את הרש הוא יעשה דלת, שלא תשתחווה לאל אחר, אז כאילו מה כתוב? לאל אחד. אדרבה, אליו כן צריך להשתחוות אותו, כן צריך לעבוד. ומביאים פה חז"ל הרבה פסוקים כאלה עם דוגמאות, כמו ולא יחללו את שם, החטא וההי גם כן דומות זו לזו. צריך להיזהר, לכתוב חטא, שהרגל תגיע עד למעלה, כי אם הוא יעשה את זה ה', במקום ולא יחללו, מה יהיה כתוב? ולא יהללו. כתוב ולא יחללו את שם קודשי. אדרבה, את שם השם צריך להלל. ועוד פסוקים כאלה, לא נאריך כאן הרבה, שחז"ל מביאים במדרש, שהקוץ הזה הקטן משנה מקצה לקצה. ובזה נבין את הסוד של הניסוח שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כשמשה רבנו נמצא בהר סיני, הוא לא יודע שלמטה עשו את העגל. ביום ה-40 עם ישראל חיכה, חשבו שעברו 40 יום, לא ידעו שמשה התכוון לעוד יום, חשבו שהיום זה יום ה-40, משה לא בא, עשו את העגל. מה המילים שאמר הקדוש ברוך הוא למשה כשהיה בהר סיני והם עשו את העגל? לך רד כי שיחת עמך. היה מספיק שיאמר לו, לך כי שיחת עמך. הרד זה רש דלת. הוא אומר, ובזה הוא רמז לו, אתה יודע מה הם עשו? הוא לא אמר לו מה הם קלקלו, אבל ברמז הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך. את מה הם קלקלו? את הדלת הם הפכו לרש, את הרש הם הפכו לדלת. במקום השם אלוקנו השם אחד ולא תשתחווה לאל אחר, הם עשו את השם אלוקנו חס ושלום השם אחר, ושלא תשתחווה לאל אחד, כי הם עשו את העגל עכשיו. אז זה רמז לו, לך רד כי שיחת עמך את הרש והדלת. ובאמת משה רבנו לפני שהוא נפטר, והוא נוזף בעם ישראל על חטא העגל, מה הוא אומר להם? בפרשת וזאת הברכה לפני שהוא נפטר בסוף התורה, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם, דור דלת ורש. דור תהפוכות המה, הם החליפו את הדלת ברש, בנים לא אמון בם, אני עליתי להר להוריד להם את התורה, תראה מה שהם עשו, הפכו וקלקלו והזיקו. כך זה דוגמה עד כמה הניסוח של התורה הוא כל כך עמוק, כל כך מדויק. יש בגרמניה לפני 150 שנה בערך התחילו אלה שקראו לעצמם ביקורת המקרא. לקחו את הפסוקים של התורה, זה התחיל מנוצרים, אנטישמים, שונאי ישראל, לקחו את פסוקי התורה כשהיא מתורגמת לגרמנית, ללטינית, לאנגלית, והתחילו לעשות קושיות על התורה ולהמציא כל מיני דברי הבל, ועד היום יש באוניברסיטה של ישראל כאלה שהולכים לפי השיטה של ביקורת המקרא, וזה נובע מכך
שהם קודם כל מתייחסים לתורה כאילו שהיא היגיון אנושי, לא יודעים שהקדוש ברוך הוא מכתיב למשה והוא כותב את התורה. וטעות שנייה שהייתה להם, שהם למדו את המקרא בשפה מתורגמת. ברגע שמתרגמים את התורה לשפה אחרת, רוקנו אותה מכל המטען האדיר שיש בתוכה. לראשונה כתוב שתלמי היה מלך יווני בשם תלמי, לאחר אלכסנדר מוקדון הוא קיבל את אזור מצרים, אז הוא שלט על מצרים. והוא הביא 70 מזקני ישראל, הושיב אותם כל אחד בחדר סגור, אמר להם תתרגמו את כל התורה. וכתוב שביום שתרגמו את התורה, הזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה, והיה קשה לעם ישראל כיום שחרב בו בית המקדש. מה קרה? רק תרגמו את התורה. למה כל כך זה זעזע את עם ישראל? התשובה, כי עד עכשיו התורה הייתה בעברית, אז מי שלומד אותה יכול ללמוד את הסודות שבה. ברגע שתרגמו אותה לשפה אחרת, רוקנו אותה מכל העומק שבה. אין בה את כל היופי. ואז אנשים יכולים גם לדבר שטויות נגד התורה. זה הפעם ראשונה שתרגמו את התורה. טוב, זה אמרנו דרך אגב, אבל על כל פנים, אם נסכם את הדברים שראינו, כשכל אדם רואה במהלך ימי חייו שהקדוש ברוך הוא נתן לו תפקיד להיות ממונה על אחרים, צריך לדעת שזו אחריות גדולה. אם הוא ממונה על ציבור בכל תפקיד שלא יהיה, אם הוא ממונה על תלמידים בכיתה, על עובדים בעבודה, אפילו ועד בית כלפי השכנים, קל וחומר הורים כלפי ילדים, האחריות היא אחריות גדולה לראות את ההנהגה של גדולי ישראל, של מצד אחד יוזמה, עשייה, לא לתת לדברים להתנהל לבד, אלא להזיז דברים. נחשון בן עמינדב, עד היום כל מי שמבצע פעולה ראשונית, אומרים נחשון. מה היה נחשון בן עמינדב הזה? הוא היה נשיא שבט יהודה, וזכה שיזכר לדורות עולם. כשעם ישראל הגיע לים סוף, מפחדים, המצרים רודפים אחריהם, מה הם יעשו? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. משה אומר לישראל, אלוקים אמר, ישאו. מסתכלים, מה ישאו? יש פה ים, איפה נלך? נחשון היה הראשון שנכנס לתוך המים. אמר, אלוקים אמר, ישאו, נוסעים. אמרו, אדם הזה לא שפוי, תראה לאיפה הוא הולך. אתה רואה ים, נכנס. והוא נכנס, ונכנס, ונכנס. המים הגיעו עד הצוואר, והוא ממשיך. באותה שעה נבקעו המים. על ידי נחשון בן עמינדב, שאמר, אם אלוקים אמר, אני עושה, סמוך עליו, הוא לא סתם אומר. אז זה הפך להיות דוגמה לנחשוני. כל אדם שיש לו תפקיד של מנהיגות, צריך מצד אחד יוזמה, יחד עם זאת, רגישות לזולת, כמו שרואים אצל משה רבנו, שעמד במבחנים האלה, נבחר להיות מנהיגם של ישראל, וכשהופך להיות מנהיג, אז יש את הכללים של השמאל דוחה וימין מקרבת, לדעת מצד אחד לא ללכת בשיטה של מקל, השליחהו ארצה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, וינוס משה מפניו, נהיה קיצוני לצד השני, אומר לקדוש ברוך הוא, לא עד כדי כך, החזק בזנבו, קצת כן צריך, שמאל דוחה וימין מקרבת. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הציבור שנמצא כאן, את כל הצופים בבית, בכל מקום, שיזכו כולם לראות נחת מכל יוצא חלציהם, שיזכו כולם למנהיגות טובה, ראויה, נכונה, שלא תצא תקלה מתחת ידינו אף פעם, ויד כל ישראל שנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.